ותודה שחזרתם לעוד סרטון בערוץ המתוק שלי. על הסרטון של היום חלמתי בלילה. טוב, חלמתי שאני אוכלת גומי גם ונהנית מכל ביס. ואז פתאום יש לי רק דובון אחד. אז מהר מאוד החלום הפך לסיוט והחלטתי שאני קמה בבוקר, מכינה גומי גם שלא יחסר לי בפנים דובונים. אז קבלו מתכון סופר מושלם למגנום גומי גם ביתי וטעים. אז אם בא לכם לדעת איך מכינים, פשוט תמשיכו לצפות. אז נתחיל עם חצי כוס מחית פטל שטחנתי, שתי כפות מייפל טהור וכף סוכר. נערבב היטב ונניח בצד. ובקערה נפרדת גרדה מחצי לימון, כף מיץ לימון, שתי כפות מייפל טהור וכף סוכר. נערבב ונניח בצד. בקערת המיקסר נקציף 250 מיל שמנת מתוקה ושתי כפות פודינג וניל עד למרקם יציב. נחלק לשתי קערות. לקערה אחת נוסיף את מחית הפטל ונערבב בתנועות קיפול עד לאיחוד. לקערה שנייה נוסיף את הלימון ונערבב גם בתנועות קיפול. אני אוהבת שיש צבע צהוב, אז הוספתי מעט צבע מאכל והרבבתי. נעביר לסקיות זילוף. נמלא תבניות ארטיקים עד חצי הגובה, אם אין לכם תבניות אפשר אפילו להשתמש בכוסות. ננעץ מקל ארטיק. ונוסיף דובונים! ומעל הדובונים נסגור בתערובת השנייה. בעזרת פלטה אני מיישרת את הארטיקים. ומכניסים למקפיא ללילה או לשש שעות. לאחר שהארטיקים קפו, מחלצים מהתבנית. איזה מושלמים! טוב, זה לא חובה, אבל בעיניי זה מוסיף. אני ממיסה 250 גרם שוקולד לבן עם 3 כפות שמן. מעבירה לכוסות ומוסיפה צבע מאכל לבן שיאטום לי את הצבע הצהוב של השוקולד. מוסיפה צבעי מאכל לשוקולד ומערבבת. טובלת את הארטיק הקפוא בשוקולד הוורוד. מנערת מעט והשוקולד באותו הרגע כבר מתקשה על הארטיק. ועושה דבילה גם בצבע הצהוב. אני שמה נקודה של שוקולד עם קיסם. ומצמידה דובון גומי, מחזיקה ממש שנייה עד שהוא מתקשה. ותדה, מלא גומי גם, תודו שזה חלום. קבלו איך זה מבפנים, וואו. גומי גם. אז חברים, לייק אם אהבתם את הסרטון, תירשמו לערוץ אם אתם עדיין לא רשומים, ותרשמו לי בתגובות איזה ממתק או חטיף או גלידה או ארטיק תרצו שאני אנסה להכין בגרסה הביתית. ונעבור למבחן הטעימה.